טלי, מה את עושה כאן על הגג? בוקר טוב, מיכאל. אני פה נמצאת בקריית יובל, בדירה מאוד מיוחדת של 119 מטר, עם גג של 100 מטר, עם טאבה לעוד קומה. מה שאומר שאפשר לבנות עוד קומה לבית, שהבית יהיה 220 מטר, או לבנות על הגג הזה דירה או שתיים להשכרה ולהניב מזה. אז זה בעצם פנטהאוס? אז מה שגם מיוחד בבית הזה, שזה גם פנטהאוס וגם דירת גן עם כניסה פרטית. יש פה גינה של 130 מטר, 4 כיווני אוויר ומלא פוטנציאל. לפרטים נוספים צרו איתי קשר.